שתבוא להתייחס לדברים שאמר לפיד ממש היום, המצע שלו, בעיקר כמובן דברים נגד הדת, נגד השס, נגד לומדי תורה. והנה אנחנו מחפשים את הפגישה של לפיד ויאיר, יאיר מופיע. אני חושב שזו אותה פגישה באמת שגם אבא, יוסף, לפיד הופיע. יש לנו פה את יאיר, יש לנו את יוסף, ומסית לצערנו שניהם הסתה נגד הדת, נגד התורה. והמעניין ביותר שמופיעה פה המילה מינות, כל שתי אותיות מינימלי בתורה, שחזל אומרים למסכת סנהדרין, שאחד מהסימנים לפני בית המשיח, שהמלכות תהפך למינות, פשוט ממשלה של כופרים, לא מאמינים מין, לא מאמינים בתורה, קדושת התורה. ככה שבאמת מעניין שזה באמת התופעה הזאת שאנחנו רואים היום את יאיר עם המצע שלו ממש מבחינה מינות. הגמרא אומרת מי זה מין, מי זה אפיקורס, זה שומר מה אני לרבנן, מה רבנן, מה חכמים עוזרים לנו. וכן מעניין שדווקא מה ששמענו היום, המצע של יאיר לפיד נגד לומדי תורה, נגד קדושת התורה, היא בעצם אחת הסימנים, מה שכבר חזל אמרו לנו על מצרים, פקוד יפקוד, שתהיה פקידה של עם ישראל, ושהמשיח יבוא, ככה שביאת המשיח, אחד הסימנים שלה זה המלכות שתהפך למינות, והנה יש לנו עכשיו מצע ממש של יאיר לפיד, שמשתלב בפגישה הכי טובה עם המינות, שבאמת היא הרבה עידוד יש בה לביאת המשיח בקרוב ימינו.